אז מה זה המשחק הזה בעצם? פעם בשנה נפגשים כל ראשי משפחות למשחק על הכבוד. וואלה, הולך להיות משחק אחוש שרמוטה. אני כבר 5 שנים לוקח אותו. חבר'ה, הזונות הגיעו. מותק, מה אתה הסתלבט עליי? בחורה טיסות לאומי? בחורה, אבל רגע אני מפעיל, נכון? מה, את יודעת מי אנחנו? הלו, משחקת אותה זאת. כן. את יודעת מי אנחנו? טוב. קצת טעות חמורה מאוד. סעמק, שמישהו יקרא לרופא. אני לא מאמין שהבת זונה הזאת עשתה לנו את זה. אני אדאג שהבת זונה הזאת תשלם על זה. אל תדאגו לי, אני אמצא אותה. קרא לרופא, חטפתי בומבה חומניוקי. אז למה עשית את זה בעצם? הם אומרים שהם משחקים על כבוד, אבל הם בעצם בודקים למי זין יותר גדול. אז הוכחתי להם שעוד צריך זין בשביל כבוד. הבנת?